I started using Dreame a few years ago. When I heard about Dreame, I was wondering whether an artist would have a perspective on what I was going through. Hi, I'm Sharuna Connie Cohen, and I'm the founder and CEO of Dreame. Shalom, cholmim yakarim. אני מקווה שההפסקה וההשראה הזאת הגיעה לכם ברגע טוב. אני שרונה, המייסדת של Dreame. Dreame זה קולקטיב של אומנים, פסיכולוגים ויזמים. אנחנו מחברים בין הדמיון לכישרון. אנחנו הופכים את העתיד והחלומות שלכם לאומנות. עכשיו, יותר מתמיד, זה הזמן לעצור, להתבונן, ולייצר מחדש את המטרות הקולקטיביות והאינדיבידואליות שלנו. אנחנו מציעים לכם סדנה צוותית לצלול למטרות האישיות והמקצועות של כל אחד בחברה. לומדים יותר על כל אחד ועוזרים אחד לשני להגשים את המטרות. יש גם אפשרות להפוך את המטרות לציור עם אומן מטעם Dreame. רשימת החלומות מזכירה לנו כל יום את המטרות שיצרנו ביחד. יש גם אופציה אחרת, נוספת, לייצר חזון כל החברה, או לייצר חזון למוצר שלכם בהשראת כולם. אפשר להדפיס את האמנות על קנבס, קירות למשרד, מזרוני יוגה, כיסויים לטלפון, יומנים, קריות ועוד. זה הזמן לדמיין מחדש את מרחב העבודה שלכם והמתנות שהביאו השראה כל השנה. אמנות במשרד מגדילה את המוטיבציה, ושיתוף חלומות יוצר קרבה בין העובדים. אם כותבים את המטרות שלנו, הם יתגשמו, ולהחזיק אותם כאמנות אפילו עוד יותר. אנחנו מעבירים את הסדנות של Dreame לאורך השנה והחגים, למגוון חברות בישראל ובכל העולם. זה כיף, יצירתי ומגבש. תדברו איתנו אם תרצו ללמוד עוד או להפוך את החלומות שלכם למציאות. אנחנו מזמינים אתכם לחלום איתנו.